חדשות ספורט יום שישי, 25 בינואר, מנואל איטורה, הקשר האחורי בין ה-34, הצ'יליאני, ייתכן וישחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל, ייתכן מאוד. הוא יעבור מויה ריאל לקבוצת מכבי חיפה. בעבר הוא שיחק גם בקבוצות מלגה, אונדינזה, גרנדה, הוא שיחק בעבר גם בנבחרת צ'ילה. פולקוצ'נקו חתם רשמית בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. כדורגל, היום בליגה הלאומית נפרדו אכסאל והפועל פתח תקווה בתיקו 0. אשקלון והכו נפרדו בתיקו 1-1. ניר רמת השרון הפסידה 1-2 להפועל כפר סבא. בני לוד הפסידה 0-1 למרמורק, וביתר תל אביב ומכבי החיפה נצרת נפרדו בניצחון 3-0 של ביתר תל אביב על מכבי אחי נצרת. כאמור, ביתר תל אביב ניצחה 3-0 היום את מכבי אחי נצרת. היום במשחק העונה בליגת א' הפסידה הכוח עמידה רמת גן 0-1 לכפר קאסם. כדורגל, רבע גמר גביע המלך הספרדי, גומלין אודיה. ריאל מדריד ניצחה אתמול 4-2 את ג'ירונה, וג'ירונה תארח את משחק הגומלין ברבע גמר גביע המלך הספרדי. מחר בליגת העל יתמודדו הפועל חיפה מול קריית שמונה, הפועל רעננה מול הפועל באר שבע, ביתר ירושלים מול אשדוד, והפועל תל אביב תתמודד מול בני יהודה. היום בטורניר הנוער ניצחה מכבי תל אביב 3-0 את הפועל באר שבע. כמו כן, היום בטורניר הנוער מכבי תל אביב הפסידה 1-0 למכבי חיפה. כדורסל, יורוליג, מכבי תל אביב ניצחה אתמול את פנתנייקוס 84-75 ביד אליהו. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, אשדוד ניצחה את הפועל תל אביב 81-78 אתמול. טניס, אליפות אוסטרליה, ג'וקוביץ' העפיל לגמר אליפות אוסטרליה, יחידים גברים. ג'ודו, גרנד פרי, תל אביב, ישראל. מדליות כסף לענבל שמש וגילי כהן. מדליות זהב בג'ודו לשירה ראשוני. מדליות זהב לשירה ראשוני ונלסון לוי. כל הכבוד להם על ההישג העצום הזה. כמו כן, סגי מוקי יתמודד בגמר על מדליית הזהב או מדליית הכסף. כאמור, סגי מוקי יזכה במדליית זהב או מדליית כסף. כל הכבוד להם על ההישגים העצומים האלה. כמו כן, תואר בוטבול זכה היום במדליית הארד בג'ודו בגרנד פרי בישראל. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.